מה הולך להיות, אני אגש ישר לעניין. אחת הטעויות הכי גדולות שעשיתי לעצמי בגיל 16 זה הדבר ששמתי על המקרר. היה לי פתק קטן ולמדתי ממישהו, אני כבר לא זוכר אפילו ממי, פשוט לשים פתק קטן על המקרר, איפה שאני יכול לראות כל הזמן את היעדים שלי, איפה שאני יכול לראות את המטרות שלי. מגיל 16, וזה דבר שאני כבר עושה שנים, וזה למה זה גם נמצא בספר שלי, 5 מנחי המוטיבציה, שזה אחד מהדברים שהכי השפיעו על האנשים שהם קראו את הספר שלי, 5 מנחי המוטיבציה. הדבר שהכי השפיע על כולם זה הדבר הקטן הזה. זה לשים פתק על המקרר, לשים פתק עם יעדים, שאתם יכולים לראות אותו בכל מקום, בבית, בחדר, בכיס, לכתוב את היעדים שלכם ולשים אותם בכל מקום ויזואלי שאפשר לראות אותו. אבל הטעות הכי גדולה שעשיתי, וזו החרטה נראה לי אחת הגדולות שלי, ואין לי הרבה חרטות, זה שכיוונתי נמוך, והגעתי למצב שכבר עד לפני כמה שנים כבר השגתי את כל מה שכתבתי. השגתי את כל היעדים שלי, וזו התחושה הכי נוראית שיש. זה לקלוט, ואני עושה זה גם ללקוחות שלי, ממש מראה להם אחרי 2-3 פגישות את היעדים שלהם, איך הם משיגים אותם, והם תופסים את הראש משיגעון למה לא כיוונתי גבוה יותר. הסכנה הכי גדולה שאתה יכול לעשות לעצמך זה לכוון יעדים שהם מאוד קטנים, לא מרגשים אותך, ושאתה תשיג אותם. כי ברגע שאתה תשיג אותם, שני דברים יקרו. אם אין לך תמיכה, אם אין לך מישהו שהוא איתך כל הזמן, אם אין לך סביבה תומכת, מה שיקרה לך זה שאתה תצנח חזרה למטה, כי השועל שמטפס על ההר הרבה יותר רעב מהשועל שנמצא על ההר, וכשאתה מגיע להר, מתחיל אותך נוח, אתה מתחיל לזרוק זין, אתה מתחיל להוריד עוצמה, אתה מתחיל להוריד הילוך מהגז, אתה מתחיל להפסיק לעשות פעולות שעשית שהביאו אותך להר למעלה. אבל הדבר השני שיקרה לך, שאתה ממש תתבאס. למה לא כיוונתי גבוה יותר? כי היית מגיע גבוה יותר. ומה שאני אומר לכל הלקוחות שלי, בסמינרים שלי, בספרים שלי, זה הדבר הבא. מה שאתה תכתוב יקרה. אם אתה תכתוב שאתה תגיע לשתי מיליון הכנסה בשנה, אז אם אתה תגיע, אתה תגיע לשתי מיליון הכנסה בשנה. כמובן, אם תפעל, כן, או שאתה תכתוב וזה הכל. אבל אני לא אומר סתם לשים יעדים לא ריאליים, מטורפים, שאתה לא באמת חושב להשיג אותם. אני אומר להשיג יעדים שירגשו אותך ושינתחו אותך. לדוגמה, אם אני לא עושה הכנסה פסיבית מהאינטרנט בכלל, ואני פתאום רושם לעצמי 50,000 בחודש הכנסה פסיבית תוך שנה, כנראה שזה לא יקרה, אוקיי? תכוונו ליעדים שהם יחסית קשורים למה שקיים כרגע. אם אני כן עושה הכנסה פסיבית של 5,000 בחודש, אז אפשרי שאני אגיע ל-50,000 בחודש. זאת אומרת, אני כבר יודע מה עובד, כבר יש לי ניסיון בזה. אם אני בחיים לא התחלתי עם בחורה בחיים שלי, אני לא ארשם לעצמי להתחיל עם 60 דוגמניות ביום. אני ארשם לעצמי לדבר עם שתי סקנות ביום, כי אני אשים את זה לפי היעדים שלי. אבל היעד לשנה הקרובה, לחמש שנים הקרובות, צריך להיות מסיבי, מפחיד, גדול, יעד שימתח אותי, שירגש אותי, שיהפוך אותי לבן אדם אחר, וזה חובה. ואחת הטעות הכי גדולות שלי, זה שאני השגתי את כל מה שכתבתי. כל מה שכתבתי, כסף, מבחינת יכולות של כישורים, ביטוי עצמי, רמת לייפסטייל, הכל השגתי. וכל שנה עכשיו אני יודע שאני חייב למתוח את עצמי לרמות שאני כותב את היעדים שלי בתחילת השנה ואין מושג איך אני אשיג אותם בכלל. ואז פתאום תוך חודשיים אני פוגש אנשים חדשים שהם איכשהו יכולים לגרום לי להשיג את היעדים האלו. אני פתאום, מישהו ממליץ לי על איזה ספר שפתאום גורם לי להשיג את היעדים האלו. ואחד מהיעדים שלי ב-2018 היה לנגן בתופים מול קהל בלייב, וזה קרה בתאילנד לפני כמה חודשים. מה שאתם תכתבו יקרה, מה שאתם תקראו יקרה, וזה למה החוק, התרגיל הכי חשוב שאני מראה בספר 5 מנחי המוטיבציה, שרובכם כמעט כל יום שולחים לי כמה נהניתם ממנו, כמה אתם ממליצים עליו לכולם, וכותבים בתגובות למטה שהוא שינה לכם את החיים. אני אומר שהדבר שהכי משפיע שם זה היעדים. איך לכתוב אותם בצורה מסודרת, איך לדעת מה אתם רוצים באמת להשיג, איך לדעת מה הכיוון שלכם בחיים, ולעוף על היעדים שלכם. ברגע שיש לך יעד שמרגש אותך, הרבה יותר קל לקום בבוקר, הרבה יותר קל לקום עם אנרגיה, הרבה יותר קל לקום בזמן, הרבה יותר קל להגיע להסחות דעת לא, והרבה יותר קל להגיע במהירות למה שאתה רוצה להשיג אותם. תכוונו גבוה, ואם גם לך בא לקרוא את הספר שלי 5 מנחי המוטיבציה, שישנה לך את החיים, חשוב לך להבין מה היעדים שלך בחיים כרגע, ולקום בבוקר עם מוטיבציה ורעל בעיניים, ולהבין למה אתה מת לא מתמיד עכשיו, וזה בכלל לא קשור אליך, אתה תהיה מופתע. אז תזמין את הספר שלי גם אתה עכשיו, בלינק למטה, יחד עם הסאונד של האמבולנס, נסיים את הסרטון.